יש לי חבר שקוראים לו בנימין, אבל אני קוראת לו בני. אני אהיה בת 10 בעוד כמה ימים, ובני קצת יותר קטן ממני. אנחנו נפגשים כל יום בצהריים בחצר ליד הקן של היונים. בני מראה לי איך עובדים על הידיים, ואני מראה לו את התחתונים. וגם אבא, גם אחים שבעה, 200 כבר ייסו ליום יומיים. כשבני רעב אז הולכים איתו לשוק, ואם השוק מלא אז זה מצליח. בודקים שאין שוטר והמוכר עסוק, ובני מסלק לו אבטיח. צועק עליי וגם נותן מכות. אחר כך הוא אומר לי שתיקי כבר סימה. אחרי מכות באות הנשיקות. בני רוצה שנתנשק עם השיניים כמו בטלוויזיה בקפה, בשביל שהוא יהיה מבסוט עד השמיים. אני תמיד חולה והוא תמיד רופא. Money for the show. Should get ready and come, let's go.